חגת שבועות תעשה לך, בחגת שבועות תעשה לך, ביקורת ציחיתי. אדומים ברינה, ברינה, יקצורו קוצרים. רינה, כשמה כן היא, היא מביאה שמחה, אמא שלי מאוד אוהבת את רינה. ירוק ירוק, אחר כך הוא מתייבש מהחום, מהשמש, קוצרים את כל התבועה, זה הזמן, חג השבועות זה הזמן שהכל התבועה מוכנה, כבר הכל בשל, כבר החיטה והשיבולים, הכל כבר מתבשלים, מוציאים אותם, יש להם מוץ. תתקרבי אליה, תתקרבי. יש להם מוץ, מוציאים את המוץ. וטוחנים ועושים קמח, והקמח הזה נותן לנו חיים, נותן לנו אוכל, קמח, נותן לנו לחם, פיתות, לחמניות, עוגות, דברים טובים. אומרים אם אין קמח, אין חיים. אם אין עבודה גם אין חיים, נכון אמא? עבודה לצעירים, מי שצעיר צריך לעבוד. המבוגרים צריכים לנוח אחרי שהם עבדו כל כך הרבה. כל החיים הם עבדו, כשהם מתבגרים צריכים לנוח, זה הזמן שלהם, נכון? אני צודקת? תני לה נשיקה. חכי לה. חכי לה, תראה מי על האדום, מהאודם. מהאודם מי על האדום. תגידי לה שאת, מתי את מגיעה לעשות לה... לעשות תספורת. שבוע הבא אני אבוא לספר אותה קצת, שלא יהיה לסער ככה. כל זה אנחנו... רינה מספרת את אימא כל פעם, אפילו יותר מפעם אחת בחודש, וגם עושה לה מניקור ופדיקור. תראי לנו, תראי לנו את המניקור ופדיקור. הנה, תצלם לה, ידיים הכי יפות יש לה. ידיים הכי סקסיות. והיא גם מבשלת לה. רינה מתנהגת אל אימא שלי כמו בת. דודו, ילדה הכי יפה בעולם שהייתה צעירה. נכון, והיא אף פעם לא התאפרה. לא התאפרה. הכל טבעי. בשביל זה אבא שלך, איך קראו לו? מאיר. מאיר אהב אותך, כי היית יפה. בשביל זה התחתן איתך. הוא התחתן איתך, כי את היית יפה. יפה וטובת לב. הדוקטור התחתן איתך, אימא'לה. הדוקטור רצה אותך, כי את היית טובה. היית טובה. איזה חמודה. חבל שלא הכרתי אותי של צעירה. נכון. איך לא הכרתי אותך? חבל שלא הכרת אותי שהייתי צעיר. איך לא הכרתי אותך שהייתי צעירה? איזה ילדים היינו עושים. וואי וואי. דודו, באמת תזכור את המצלמה בבקשה. טוב.